טוב, יאללה, אנחנו מתחילים את ההצגה. שלא ייפול, הנה עוד כסף. לא לגעת, לא לגעת. הנה עוד כסף. יופי. יאללה, תלכי, תשבי. הנה עוד כסף. תודה, תודה. יופי, אז מתחילים את ההצגה שוב. כולם להיות בשקט. טוב. אוי, אני רעבה, אני רוצה לאכול. אני רוצה... תשתקי, את לא צריכה לאכול, את גם ככה שמנמנה. אני רוצה לאכול. אני רוצה קצת לאכול. תיתן לה לאכול, למה אתה לא נותן לה? טוב, אני הולך. את רוצה לאכול? אני אכין לך חוגה. כן, אני רעבה מאוד. טוב, תאכלי לך. תאכלי. אני אקרא לבעלך, מושיקו. טוב, תקראי לו. מושיקו, אתה פה? כן, אני פה. כן, כן. כן, אני פה. אוי, מושיקו, התגעגעתי אליך. כמה זמן לא היית פה. תפסיקו, נו, עכשיו את צריכה לאכול. אני הולכת להכין קצת דברים. אוי, מושיקו, אמא שלי הלכה להכין לנו כמה דברים לאכול. בינתיים, אתה רוצה שנתחתן? כן, יקירתי, בואי נתחתן לנו. טוב, איפה אתה בא? איפה אתה בא אצלך? הנה כאן. טוב, צריך רב. אנחנו חייבים רב. מישהו אמר רב? כן, אוי, הרב. מזל שבאת לחתן אותנו. אוי, זה בסדר, זאת העבודה שלי. תודה לך. טוב, מתי מתחילים חתונה? רגע, יש כמה תקלות. מתי מתחילים חתונה? עכשיו, בוא נתחתן. טו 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 טו. בוא נתחתן עכשיו. הרב. טוב. הבאתם את הטבעות שלכם? כן, הבאתי. אתה הבאת? כן, הבאתי. טוב, בואו נתחיל. האם את, איך קוראים לה? מה קוראים? חני? חני? חני. חני? ולא? לא קוראים שמואל. חני ושמואל. חני! חני! האם, נו, תשבי. זה הרב. לא, זה שמואל. לא, זה הבעל, וזאת האישה. זאת אמא, זה אבא, זה שמואל, זה הרב. טוב, הרב, תתחיל. טוב, חני, האם את רוצה להתחתן עם שמואל? לא, לא. מה? זאת אמא. נו כן, זה הרב. חני, האם את רוצה להתחתן עם שמואל כאן? כן, אני רוצה. אני מקווה... זאת אישה, זאת אמא. אני מקווה שלא אתחרט. תגיד אמא. טוב, שמואל האבא, אתה רוצה להתחתן איתה? כן, כן, כן. כן. כן, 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 כן. לא, כן, כן, כן. טוב, אז תיקחו את הטבעות ותשימו אחד על השני. צ'יקי, צ'יקי. טוב, התחתנתם. בואו נרקוד, איפה הסבתא? צ'יק צ'יק צ'יק, צ'יק צ'יק צ'יק, צ'יק צ'יק צ'יק. טוב, אמא, נו, מה עם האוכל שלך? הבאתי אותו. אוי, מה זה הטבעות האלה? מה זה הטבעות האלה שלכם? התחתנו בלי שהיית פה. מה? התחתנתם? איך התחתנתם? אמא, אל תכעסי, הבאנו לפה רב. אם היה רב, אז מה? רב? מה הבאתם רב? לא, הוא היה רב תימני. הוא היה תימני, אז בסדר. מה זה כאן? אבא, מה אתה עושה פה? התחתנתם בלי להודיע לי. לא, הרב היה פה, הוא תימני. הוא תימני? בסדר. טוב, אמא, מה הבאת לאכול? הבאתי קצת מרק תימני, שניצלים, צ'יפ וקצת קבב.
אוי, אמא, זה נורא טעים. חם, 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 חם. אוי, אני בהיריון. יש לי ילד. טוב, הסוף. עכשיו תקבלו את כולם להצגת הסוף. שמואל, האבא, לא, שמואל החתן. הסבתא, שלא זכתה להיות בכלל. האבא, המעצבן. חני, הכלה הטיפשה. והמשוגעת קצת. ולבסוף האמא שלה, שמחה. להתראות לכם, להתראות, להתראות, להתראות. הסוף.